אז בואי נפתח את נושא האימהות. מה זה אימהות בשבילך? ואתם יכולות בתור אימהות להוסיף מה זה אימהות. מה את רוצה? בעצם אנחנו מסתכלים על איזה רצון שלא מביא לך חושר. הוא גורם לסבל, הוא גורם למתח, הוא גורם לשיפוטיות, הוא גורם לתסכולים, נכון? כל זה. עד כאן אנחנו, זה הנקודה פתיחה, אנחנו מבינים את זה, נכון? אוקיי. אז מה, איזה אמונות את מרגישה חוזרות או עדיין תאונות? יכולה להגיד את זה? כן, טוב. ואז תרשם. בסדר. אני מרגישה שני דברים. מבחינת הרצון, אני מדמיינת איזשהו קשר או חיבור, או מדמיינת מה קורה שם. אז חיבור, נכון? תרשמי, איך תגידי את המשפט? בתור אימא אני מחוברת ל... אולי... אני רוצה להיות אימא בגלל החיבור. אוקיי. זה צעד אחד. חיבור למי? למי את באמת רוצה להתחבר? נכון. זה העניין. הכל כל כך התבלבל. את רוצה את החיבור למי לעצמך. כי ברגע שתחווי את עצמך, לא תחושי שום נפרדות, לא תחושי חוסר, ואז לא יהיה לך שום רצון, נכון? אז בעצם הרצון לחיבור, אנחנו מלבישים אותו על אובייקט. עכשיו אנחנו, בגלל שאנחנו מאמינים שאנחנו אובייקט, אנחנו ממש מאמינים שאם אנחנו נשיג את האובייקט הזה, אנחנו נחווה את עצמנו כחיבור. וזה בדיוק הפוך. בעצם, אני לא צריך אובייקט בשביל להתחבר לעצמי, אני כבר עצמי. יש לי להתיר את האשליה הזאת שמתעתעת אותי וגורמת לי להאמין שאם אני ארגיש... אז אני, או אם אני אהיה פה, מה המשפט? אני רוצה להיות אימא בגלל החיבור. חיבור. אוקיי, חיבור למי? נחזור עוד פעם, אני חוזר. לא, זה נכון, זה לגמרי, זה חיבור למי שאני, אבל עכשיו בזמן אמת אני רואה, כמו שכשאני עושה לבד, אני רואה מה זה עושה כשאני מזהה את זה, את המחשבה הדמיונית, הדבר הראשון שמתעורר זה פחד. אוקיי, יש פחד לוותר על הרעיון הזה. אוקיי, אז תרשמי, אני אמורה לוותר על הרעיון הזה. זה יותר מזה, זה אני אמורה לוותר על אימהות. בסדר, תרשמי גם את זה. שני. אני זיהיתי כשאני לא הייתי חווה את עצמי, אז הייתי מחפש כל מיני חוויות או דברים בשביל שיחזיר אותי יותר קרוב לחוויה או יקרב אותי לחוויה של עצמי. אז אחד הולך ומעשן מריחואנה, השני הולך ושותה, לא יודע, כל מיני הזיות, והרביעי הולך לוקח פטריות, החמישי מנסה לקפוץ בבנג'י בשביל שלרגע לא יהיה לו מחשבה או יחווה איזה, השישי מנסה לטפס על אל קפיטן ביוסמיטי בארצות הברית בשביל שהוא כולו, כל אחד מחפש את זה בכל מיני דרכים, רק כולם מחפשים את אותו דבר, רק מה הם לא קולטים שהם זה לא רחוק מדי, שזה לא יחזיר אותם.
טיול. לא, זה נותן מיד אשליה לשבריר שנייה, לא? לא, רק לרגע הרצון שקט. אז התודעה נרגעה עד שהיא מתחילה להיות בתגובה. אז זה האשליה. אוקיי, בואי נחזור ל... אני חושבת שאחת האמונות. מה עוד את רוצה מאמהות? זה החיבור, זה הדמיון שלי. אוקיי, מה עוד? זה? כן, אני יכולה להביש על החיבור הזה עוד דברים. בואי נראה. איזושהי תחושת אהבה אחרת. אוקיי, אז את רוצה לחוות אהבה אחרת שלא מוכרת לך. תרשמי את זה. אז אני בעצם לא יודע מה זה אהבה. אני מדמיין שאני הולך לחוות אהבה אחרת שלא מוכרת לי, ועכשיו אני רוצה משהו שאני מדמיין. עד כאן אנחנו בירי, כן? ואחד המשפטים שאומרים, עד שלא יהיה לך, תשלימו, תחסר. עד שלא יהיה לך ילד, את לא תדעי או כל מיני כאלה. אתה לא תבין. אתה לא תבין. אני הייתי אומר לאנשים, יופי, נחסכתי. אולי אני, אין לי מה להבין שם. אין לי מה להבין. אתה צריך להבין? דרך שיהיו לך ילדים, תבין את מה שאתה... עוד. הבנת מה שאתה הבנת? נהדר. 15 ילדים, 20 ילדים. השאלה, מה אתה מבין? אז בוא נראה. אהבה אחרת. איזה אהבה אחרת? יש פה שלוש אימא. איזה אהבה אחרת חווים? בואו תספרו לנו, אמאות. איזה אהבה אחרת אתם חווים? שאלה להגדיר את זה, אבל יש בזה משהו אחר. אז כבר לא אוהבים. מה זה? עד שהוא בוכה, התינוק פעם לא מפסיק, אז כבר לא כל כך אוהבים. ואז אתה לא מצליח לישון, את זה אתה ממש אוהב. ושאתה עייף ואין לך זמן אפילו לעצמך, את זה ממש אתה אוהב. שאתה רוצה שהתינוק יתנהג אחרת, והוא לא. זה לכל אורך הדרך. לא רק שהוא תינוק. יש לי אחד בת 21, ועד היום אני רוצה לנהל אותה, ואני יודעת הכי טוב. מה הכי טוב בשבילה? אני רואה גם את האמא שיש לה בת 55 ויותר, זה אותו סיפור. זה מה שאני אומרת, זה לכל אורך הדרך. לרגע לא... אז רגע, בואו נחזור, נפקס. איזה אהבה אחרת. יש לנו התאהבות בהתחלה. שבאת. התאהבות זה כיף, כמו שמתאהבים בבן זוג. כן, זה עובר אחר כך, אבל זה כזה, אדרנלין כזה, זה משהו. זה כמו לקבל מתנה, זה אותו דבר. בסופו של דבר, כן. ורגע לשני, אהבה כזאת. התאהבות של? זה כיף, ברור. אבל זה כמו... וכמו לקבל בתנאי, גם באותו רגע אתה מאוד שמח ו... לא שאני לא אוהבת את הילדים שלי או משהו כזה, אבל הם מעצבנים אותי גם, כן. ההתאהבות היא במה, ברעיון. ברעיון. שמה? שהשגתי את מה שרציתי. שהילד הוא מה? שלך, חלק ממך. שלי. אני מאוהב ברעיון שלי. בדיוק. זהו. מה, אני מאוהב ברעיון? שלי. כן. שהילד הוא שלי. הוא שלי, הוא חלק ממני, הוא שייך לי, הוא שלי. רק אני לא מזהה שזה מביא סק שלם של פחד מאחורה. רק שלי. גם אם אתה מתאהב בבן זוג, אז אתה חושב שהוא שלי? ברור. מה, את מתאהבת בכל בן זוג? ברור. גם הלכת שלי. ברור שאת חושבת ככה, הוא שלי. אני יכולה להגיד לך שאני הרבה פעמים... הוא שלי, עכשיו אני יכולה לנוח, אני כאילו לא... מה? עכשיו, פוזסיב. רכושנות. כן.
כן, גם הנפש שלי. כי אם האהבה באמת הייתה אותנטית, אמיתית, ללא תנאי, לילד, אז היית חובה את האהבה הזאת לכל ילד, לכל הילדים. או לילד שלך כל הזמן, ולא כועסת עליו לפעמים, וחובה כל מיני. נשאר קודם לכל הילדים, נכון? כן. אם זה לא היה מאוהבת בשלי, אז היית מאוהבת, או חובה את האהבה לכל הילדים. כשאני מאוהבת, אז אני מאוהבת בכל הילדים. גם כשהייתי מאוהבת בשום בן זוג, אז פתאום הייתי מאוהבת בכל האחרים, כי בכל נראה כזה. לא, לא היית מאוהבת באחרים. היית עכשיו רק מרגישה עילוי מהתחושה. הלבשת את זה כתוצאה מהשלי, יצר בתוכך איזו תחושה, ואת מאוד אהבת את התחושה. נכון, זו התחושה של העילוי, את העילוי הזה, זה, זה, זה. מאוהבת באיזו תחושה מסוימת. נכון. רק אתם תדעו, התחושה הזאת היא חולפת. ואז זה מבאס. אתה רוצה להביא עוד אחד, יהיה לה איזה עכשיו. יצליח יותר. וזה אותו דבר. זה לא משתנה. זה כמו בן זוג שרוצים, זה גם אותו דבר. אין הבדל. אין הבדל. אז גם בשקט והשבה שאתה כאילו משיג את התחושה שזה עילוי, ואז זה נעלם ואז אתה שומע. לא, בגלל שהחוויה הזאת היא לא משתנה, היא יציבה, היא תמיד חופשייה, היא לא מושפעת. ברגע שזה מולבש על חפץ, החפץ כל הזמן גם בתנועה, הוא משתנה. ואז אני רוצה כבר, מה אני מחפש? אני מחפש את הקבוע בזמני. אני מחפש את הלא משתנה, את התחושה הלא משתנה בתחושה עילוי, ריגוש שהוא ריגי. התבלבלתי, אני תשומת לב, עוד פעם, החוצה, במקום להפנות את זה פנימה, לתוך מי שאני, לעצמי. וגם כל העילוי הזה הוא לא קרוב אפילו לחוויה הישירה של מי שאתם, ברגע שזה מתחיל להיפתח. זה אפילו לא מתקרב, שום חוויית עילוי, לא משנה מה. וחלק מהאנשים שיתפו אותי, שאני לא יודע, שהם בלידה חוו הבזק של הערה. של כאבים. לא, אני בלידה של דניאל, אני מוכנה לחזור על זה עכשיו, יש שם כל כך הרבה עוצמה, כאילו גם על היכולת שלי, עוד פעם שלי, היכולת שלי. הנה, הצלחתי לעשות משהו שחשבתי שאני לא אצליח. רק יש שם איפשהו גם מקום של הערה. והמקום הזה בעצם נחרט בתודעה אצל האישה, שהיא מוכנה לעבור את כל הסבל מחדש, רק בשביל לקבל את אותו הבזק של הערה. אז אני פגשתי כבר מספר לא קטן של נשים שהיו אומרים, הן היו מוכנות עוד פעם לעבור תהליך ההיריון, את הלידה, קחו את הילד, לא רוצה. ככה, רק בשביל לחוות, א', האישה אולי בלידה, בהיריון, היא יותר מכונסת לעצמה. אז היא יותר קשובה. למה היא קשובה למשהו? פנימה. אז איפה תשומת לב מופנה? פנימה. עכשיו מה, אני צריך שיהיה לי איזה משהו כדורסל בבטן בשביל להפנות את זה פנימה? אני יכול להפנות את המבט פנימה, אני לא צריך איזה משהו עכשיו בשביל זה. דבר שני, אני לא צריך... לא, אני פשוט היו הרבה כדור. אם מסתכלים, זה נראה כאילו יש איזה כדור כדורסל בפנים. ובשביל לחוות את ההערה של עצמך, אתה לא צריך לעבור תהליך של הידע. שלא, אתה פה לפני 20 שנה, שהילדים שלו ישבו. אוקיי, מה עוד? אז בואי נחזור ל... יש רק... יש לנו להתחיל להבין את הכוח של התעתוע, כוח האשליה. הכוח האשליה תגרום לתודעה להאמין, לאני, להאמין שבעצם האושר, החיבור, האהבה שהיא אחרת, הכל היא נמצאת איפה? בחפץ. בחפצים או בסיטואציות מסוימות. תהליך של הריון, תהליך, או במצב של לידה,
שיש לי ילד, או שיהיה לי נכד, או ש... אם זה היה שם, באמת, אז זה היה פעם אחת וזהו, וזה היה מספיק. רק אחרי שיש את זה, אז רוצים כבר משהו אחר. ואחרי שיש את זה, גם רוצים עוד משהו אחר. אז זה לעולם לא מפסיק. זה לעולם לא מפסיק. אני מכיר מישהו שהאישה, הגבר לא רצה יותר ילדים. אשתו היה לה רק ילד אחד ורצתה עוד ילד. והיא אמרה, אני מבטיחה שאם יהיה לי רק עוד ילד אחד, אני אהיה זהו. ואחרי הילד זה לא נגמר. כי זה לעולם לא יכול להפסיק. לעולם. בגלל זה האדם הנאור אומר, התודעה לעולם לא תפסיק לצאת החוצה. היא לעולם לא תפסיק לצאת החוצה. כל עוד היא מאמינה שהיא גוף פיזי והיא אובייקט, היא תחפש את האושר דרך האובייקטים של העולם, ולא רק שהיא תחפש את האובייקטים, את האושר דרך האובייקטים של העולם, היא כל הזמן היא תמשיך לחוות פחד לאבד את האובייקטים, או פחד שהיא לא תשיג את האובייקטים שהיא מדמיינת שיביאו לה אושר. בגלל זה מאוד מפחיד אפילו הרעיון לוותר על האימהות, כי זה אומר, אני מוותרת על עצמי. אני מוותרת לחוות אהבה שאני מדמיינת אחרת, כי אני לא חוויתי אותה, ואני אפילו לא יודעת מה היא. ואני מדמיינת, אני מפחדת לוותר על חיבור. בטח, לוותר על כל הדברים האלה, זה אומר לוותר על המהות של עצמך. רק היא, המהות הזאת נלקחה, והיא עברה, והיא מולבשת על מי? על חפץ, על בחוץ. אז זה באמת מפחיד. אוקיי, בואי. יש עוד משהו על אימהות? זה מצחיק, היום דיברתי עם בת דודה שלי שילדה עכשיו, שיש לה תינוקת, והיא אמרה שהיא שואבת ונותנת לה מבקבוק. והמחשבה הראשונה שעברה בעצמי, יאללה, היא מפספסת את כל הקטע, כל הקטע של החיבור. זה המחשבה, זה מצחיק שאתה מדבר על זה עכשיו, כי זה הדבר הראשון שעבר לי בו. היא ממש מפספסת את הקטע של החיבור כשהיא עושה את זה. זה... ממש ישר לקחתי לשם. אני באמת רוצה מאוד להעניק, זה נפסק, אבל זה היה לי קשה. אז מה? באמת זה... אני רציתי. כי זה... כי... בואו נלך אחורה, לי לא יצא עדיין להעניק. ואני רוצה לך, תהיה אופטימי. אז להעניק, מה החוויה? מה קורה באמת שם? אני יכול כבר להגיד לכם. תגיד. א', אתם, אימא שקטה. היא חייבת להיות שקטה. היא לא תתחיל לרוץ ולשטוף כלים והוא תלוי ככה על ה... נכון. לא, לא, לא עובד. נכון, אז א', מכונסת שוב. עוד פעם, חזרנו. באותו מקום. תראו, זה מנגנון אוניברסלי. שזה הקשבה למה שקורה אצלי ומה שקורה אצלו. קשוב, קשוב. גם מאוד חשוב לי לראות מה קורה, כי אין לי מושג. אני לא יודע מה קורה לתינוק או לתינוקת. בעצם זה לא ידוע. אז אני חייבת להיות מה זה קשובה, לראות, להרגיש. מה זה אומר? אני יותר נוכחת. אני יותר נוכחת. זה מה שאני רוצה. רק אני ישר מלבישה את זה על הבחוץ, ומה התודעה אומרת? זה יותר קל לי, כי זה דברים חיצוניים, הם גורמים לי לכל הדבר הזה. זה רק בגלל שאנחנו לא רגילים להפנות המבט פנימה. תוך כדי שאתה אומר את זה, האמונה שם כל כך חזקה שעדיין קשה לי להסתכל על זה. קשה לך להסתכל. אפילו להסתכל קשה לי. נכון, כי זה, אם תסתכלי, את תראי את האמת. זה התאפץ לי, זה מפחיד אותי. כן. אני יכולה מאוד לראות את זה. למה, יש לך עוד דמיונות על העניין? לא, יש לי דמיונות שסיימתי. נו, אז מה? אז התנפץ לך החלום. לא, אבל זה החזיק אותי הרבה שנים, קשה לי לנפץ את זה עדיין. לא, זה לא דבר שאת עושה, נכון? כשאתם תראו, זה משחרר אתכם מהאחיזה שלו. האשליה משחררת אתכם
מההיאחזות, מהאחיזה הזאת. אם מישהו רוצה לדעת את האמת, הוא ממש look forward, הוא ממש וואו, אני רוצה לראות, אני באמת רוצה לראות, כי אנשים שומעים כל מיני מקומות שאני מצביע, והם אומרים, אני מה זה בתגובה? זה מראה באותו רגע שהתודעה לא באמת רוצה לראות את האמת. היא רוצה לשמר את האשליה. היא עדיין לא קולטת שכל האשליה, מה זה כואבת, היא מה זה מחיבה, והיא מביאה איתה צרור של סבל כזה אחריה שלא קולטים. לא קולטים עד שמתחילים להבין את זה. הרי זה, אפילו אם יש שם הבזק של אהבה, מה שנגרר אחרי זה, זה כל כך הרבה פחד. ואז האדם צריך זה נכון? השם. פחד או לא? פחד לאבד, בטח, כל הזמן. בבטן שיקרה משהו. זה כל הזמן, כל הזמן. היום אני נתקפת, אני יכולה ללכת לישון בלילה ופתאום להגיד לעצמי, פתאום לא יודעת, עולה לי איזו מחשבה שלא יקרה כלום לילדים שלי, כי במקום הזה אני לא אשרוד. אם יקרה משהו לבנות שלי, בניגוד להרבה דברים אחרים שיכולים לבוא לי, שם אני לא יכולה לעבור את זה, אני לא אשרוד את זה. זה המחשבות שכל הזמן... זה הרעיון הזה. מביא עוד יותר פחד. זה, מה זה משמר חרדה תהומית שבעצם אני אומר החיים שלי כבר לא תלויים בי, בהם. אם זה תלוי בהם, אני מה זה מת מפחד, אפילו אין, זה לא, זה חרדה תהומית שאני בכלל לא אתקיים ללא הדבר הזה, שזה בכלל לא אמיתי, זה שקר לחלוטין. אין לזה שום קשר. אני רואה אנשים שממשיכים לשרוד אחרי ששקרו ילדים. או שהם מתעוררים. תראו, יש כל מיני אנשים בעולם, נאורים, שהם שיבננדה אחד מהם, הם איבדו את הילד, משהו כזה, אני לא יורד לפרטים. הוא היה רופא, איש, רגיל, איבד את הילד, האישה השתגעה, ונהייתה בדיכאון, נהייתה חולה ונפטרה, ברגע שהוא איבד את שניהם, בום, זה היה לו כל כך חזק, הוא התחיל להתעורר מהחלום. הוא התעורר מהחלום. והוא התחיל לעשות עבודה פנימה, והוא היה אדם משוחרר. אז כל הדברים האלה, שאולי לפני זה, זה היה עולמו נחרב, הביא אותו, למרות שזה היה נראה נחרב, זה היה המתנה הכי גדולה, להביא אותו לשחרור אמיתי, איפה שבאמת השחרור. מה שאני חוויתי שנרצח, שאני רואה שאני, אין לי תמונים עם העניין הזה. כי זאת עובדה, זה נגמר, זהו. ואני זוכרת ששיתפתי אז בלוויה ש... כאילו בכיתי והסתכלתי, מה אני פוחה, מה כבר היה מה שהיה, כבר לא יהיה זה. וראיתי, אני מפחדת מכל מיני רעיונות שלי ומכל מיני סיפורים. וזהו, אין לי מחשבות אפילו על זה, כי זהו, זה עובדה. הייתה לך עבדה. ועובדה, אין מה, קיבלתי את זה, כמו שזה. כאילו, אלה נכדים, אלה נכדים, והחיים שלהם, וככה. ואיזה נכדים? אני לא ממציאה את נכדים, אני לא חברה של נכדים. לא... אני יכולה להמציאה ממציאה כבר, אבל אני לא סופרת. וגם... רעיונות אין סוף, מה? ישבת פה יום או יומיים אחרי. כן. ושיתפתי אותך. או שאת תביני שזה מתנה, ואת תמנפי את זה, להשתחרר, או שאת תלכי בכיוון של קורבן, להיכנס לתוך סיפורים, ולקחת את זה. לא ראיתי שאני קורבן, לא ראיתי כבר ברגע הראשון שראיתי מה שקרה,
באמת, אני זוכרת, ראיתי, לא שלא בכיתי וכאבתי, וראיתי מה שקרה ואמרתי לה, עכשיו אני צריכה לפעול, קדימה, אין לי זמן עכשיו לפקוד. והתחלתי, גם שבאו, כאילו ראינו אותי, אז אמרתי, מה זה שמעתי, מה אני? שבאותו רגע שקרה, ראיתי מה שקרה. לא יודעת כמה זמן לקחת, ואמרתי, אני לא יכולה, אין לי זמן עכשיו כל השבת ולבכות, אני צריכה ללכת הלאה, לעשות מה שצריך לעשות. ועד היום אני לא... כאילו, זהו, זה משהו שקרה. אין לך מה להתווכח עם זה, זה לא ישנה כלום. ככה היה לי עם אח שלי, שמה שקרה, גם אם איבדתי את אח שלי, איבדתי. עוד פעם לא היה ידיד, הוא לא היה אני. וזהו, כאילו, אין, זה עובדה, זה הכל. ומדות לא מתווכחים. יש לי הבנה בפנים ש... לא יודעת על זה אפילו להחלט בזאת, אני יודעת מבפנים. גם כל הכאב, גם באירוע כזה, כל הכאב יוצא לו בגלל האירוע. בגלל הפחד. בגלל שיש כאב עוד עמוק בפנים, והוא עולה להשתחרר. אז אם, מה אני צריך? אם אני צריך כל מיני אירועים בחלום שיקרו, בשביל שכל הכאב מתוכי יעלה וישתחרר, שיביא. אם אני באמת רוצה להשתחרר, או אני רוצה להמשיך לסחוב את זה לסיבוב הבא, ועוד סיבוב, ועוד סיבוב. אז אם אני מבין שאני מעוניין להשתחרר, ואני פה רק בשביל זה, לא בשביל שום דבר אחר, כי במלא, אפילו מה שאני תופס כמציאות, אני חולם את זה. כי אני נותן את הדומה, יבוא איזה מלאך קטן, ייתן לי מכה פה, ואני ארדם. כל מה שנראה לי כל כך עובדה ואמיתי, נעלם. ועכשיו אני, המחשבה מופיעה, וכל זה מתחיל. בין רגע. זמן, חלל, היקום, ואני חושב שאני גוף פיזי בתוך היקום הזה, מתחיל. ואז, גם מה שנראה לי כל כך גשמי, פיזי וממשי, חמשת החושים נסגרים כל לילה, ועכשיו יש רק עולם מופשט. אין, איבדתי את כל... איבדתי את הילדים. כי... זה, אותי זה מדהים לשמוע מחדש עד כמה תודה באשליה שהיא מאמינה שהיא לא תוכל לשרוד את זה אם היא תאבד את הילדים שלה. אז איך יכול להיות שכל לילה את מאבדת את הילדים שלך בשמחה ואת לא בוכה על זה? אולי אני אגיד משהו מאוד חזק, שבעולם שלנו משמרים את ה... את כל ה... עושים פסטיבל מכל מיני דברים סביב הגוף בעצם מהשוט. לא אומרת שצריך לא לזכור או לא להזכיר, אבל עושים פסטיבל מכל... משכול, ולא נותנים לחיות, לשחרר. כאילו אני, אם איבדתי את הבן שלי, אני צריכה להיות כל הזמן עצובה. לפחות פעם בשנה בהזכרות. ואם את לא... אני גם לא עושה הזכרות. אני זוכרת אותו כל רגע ורגע שאני זוכרת. כן, שהמחשבה מופיעה. שהמחשבה מופיעה. ואני... אבל זה לא מנהל אותי. זה לא... כמו יום הולדת. אבל עושים מכל... מעל הקופות, כאילו אין לזה... כאילו, הם מאבדים את החיים, אני, אנשים, כאילו צריך להיות בעצב, או יש, אני לא יודעת מה החושבים. כי זה האגו. האגו חיה, כאילו, כאב, בשביל לשמר את עצמו. כן, יש פסטיבל, עם זיכרון, ויומי... כן. גוף כאב כלל עולמי. כן, קולקטיבי. ומזין את עצמו טוב בימים האלה, כן? גם יש מדינות שיש להם גוף כאב יותר דחוס. ישראל היא אחת מהם. נסמתי. כן. ישראל היא אחת מהם. יש מקומות
אחרים באוסטרליה שיש פחות אנדרטה. יש אנדרטה. אנדרטה ו... לשמר את מה שלא קיים. כי אחרת ירצחו אותנו וזה, אנחנו לא נלחם על יהודים. כי אנחנו בו פיזי. נדים שכל השיחה הזאת, מה זה מעלה לי כאב ראש? לפני כמה דקות נראה, ועכשיו זה פה... פחד. כי הפחד, אתה עובר. גם אנשים מפחדים לדבר על זה. מפחדים לדבר את זה, על זה, ואם אתה אומר את זה, מה יחשבו עליך? ובעצם מאוד מאוד פשוט, אם נהיה אותנטיים כל אחד, אף אחד, לא אפילו בוכה לרגע לפני שהוא נרדם. והוא באותו רגע, לפני שהוא נרדם, הוא הולך לאבד את כל העולם. ולא רק שהוא תמיד... אני בחכה. הוא תמיד חווה אושר. מתקרבל בשמחה. חווה אושר. והוא מאבד את הזהות של... הוא ישות נפרדת. היום התעוררתי בבוקר עם חיוך. אמרתי, וואו, מזל טוב. לא, היה לי כל מיני משהו, אני... חיוך כזה גדול, אמרתי, וואו, איזה יופי, איזה יום נהדר. אני אומרת, כל דבר שאני אלך לישון. בתקווה שאני ארדם, ואז עושה לזה דלית לפעמים. אז זה מאפשר למחשבות שתמונות בזיכרון ומעוררות את הכאב ראש, להיות שקטות לרגע. אז אנחנו לא צריכים ללכת לישון בשביל להשקיט את המחשבות. אנחנו יכולים להתחיל לעשות עבודה ולראות שהמחשבות הן לא אמיתיות ומשתחררים מזה, ואז חווים שקט אמיתי, לא בשינה עמוקה שאני לא מודע לזה. אני ראיתי שמצאתי שהרבה שאני עייפה או משהו כזה, פשוט אני מתיישבת ולא זזה, ואחר כך אחרי חצי שעה או שעה שאני קמה, אני מלאת אנרגיה, מלאת... עוצמה ממש. מה זאת אומרת לא זזה? לא נרדמת. לא, אני יושבת, אם נשכב אני ארדם. עושה כאילו יושבת מדיטציה? יושבת מדיטציה, כן. זה אומר שאת מתחילה להבין ולחוות את הכוח והעוצמה של להביט פנימה לתוך עצמך. כי בהתחלה אנשים עוד לשבת זה העונש הכי גדול. כי בעצם כל המחשבות שעדיין מאמינים שהן אמיתיות עולות, ואז הדבר האחרון שאני רוצה זה גורם לי לחוסר נחות. ככל שאני אירש את חוסר ממשות המחשבה, היא פשוט לא תפעיל שום דבר שמתנגד לזה. ואז אני אתחיל לחוש איזה שקט. ששם באמת הוא העוצמה. אותו שקט הזה, ככל שאני ינוח בתוכו, וככל שאני אהיה נוכח לעצמי כשקט שלא זז ולא משתנה, אז מתחיל לקרות משהו שהכל מתהפך. לגבי מה שקוראים לשבת ללא תנועה, או בכלל מה זה מדיטציה. רק אז מתחילה מדיטציה אמיתית. כי חווים את האמת. אז כשאני עושה מדיטציה, דיברנו אז לפני כמה שבועות, ישבתי גם עשיתי מדיטציה וגם כזה היה סתם הזיות. אמרתי, טוב, תעלי את ההזיות הכי גרועות, כמו שאת אמרת, שהילדים יקרה להם משהו, ושלך יקרה משהו, ושלגוף יקרה משהו, ושלבעלך יקרה משהו. וחקרתי וחקרתי וחקרתי, ראיתי שזה לא אמת, זה באמת בכל זאת, אבל היה עוד כאב ראש, ביום הזה היה לי כאב ראש וחד כאב ראש. צריכה לשתות. לא, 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 זה... זה להמשיך עוד פעם. ותראו, אז גם אין לי שליטה על כל ההזיות האלה שלו, הרי בעצם, הן קיימות שם במילה. אתם מפחדים כל כך לאבד, רק תשימו לב שאני אספר לכם סיפור על בודה. היה לו תלמיד שהיה לידו, ואז בודה אמר, אתה יכול להביא לי כוס מים? אז תלמיד אמר, בשמחה, הוא הלך. לעיירה, ודפק מדלת לדלת, לראות מי ייתן לו כוס מים.
ובגלל שזה היה בודה, הוא רצה שהכוס מים, המים יהיו הכי זקים, לא יהיו מים שהם לא נקיים. אז הוא עבר כמה דלתות, ודלת חמישית הוא דופק, ואישה מבוגרת פותחת את הדלת, מחייכת, ואומרת לו, בוא, בוא תיכנס, תכיר את ביתי. ואז הוא רואה נערה או אישה יפהפייה, והוא מסתכל עליה, והוא, וואו, כולו מתאהב בה. והיא מתאהבת בו, והם עושים שידוך, ומתחתנים, ואז הוא מתחיל, בשביל שהם יוכלו לחיות, ויהיה להם איזה בית קטן, הוא נגר, הוא לומד נגרות, והוא בונה, ואחרי כמה זמן נולדה להם בת הראשונה, ואחרי זה בת שנייה, ואחרי זה ילד שלישי, וכך הם חיים, והוא מצליח, ויש לו בית מלאכה, וכולם מכירים אותו, ואוהבים אותו, הוא בן אדם מקסים, ויש לו ילדים מדהימים, ואשתו הוא מאוהב בה, וכולם, ויום אחד, יש שיטפון. מגיע שיטפון, שוטף את כל הכפר, מה שקורה, הוא עולה עם בלילה הזה, עם אשתו והילדים לקומה השנייה. והמים עולים לקומה שנייה, והוא עולה לקומה שלישית. והמים עולים לקומה שלישית, והם עולים על הגג. עכשיו, כל העירה כבר מוצפת במים. הוא מחזיק את אשתו, אשתו מחזיקה את הילדה, ועוד ילדה ואת הילד. והמים עולים, ופתאום סוחף, וילד אחד נסחף. אז הוא אומר, טוב, לפחות יש לי עוד שתיים ואת אשתי. ואז איך שהוא מסיים את זה, שני הילדים האחרים גם נסחפים. אז הוא אומר, טוב, לפחות יש לי עוד את אשתי. ואז היא נסחפת, ואז פתאום הוא מתעורר מהחלום, והוא נזכר בכלל שהוא הלך להביא לבודה כוס מים. אז מה נמשל פה? כמה מהר נכנסים לתוך חלום. חלום יכול להיות גדול. ואין הצלה בחלום. אין הצלה בחלום. אין, אי אפשר. רק אם מתעוררים מהחלום, רואים שהחלום הוא לא אמיתי, ואפשר להתחיל לחוות את עצמכם כמי שאתם. אין הצלה בחלום. כל עוד יש הצלה בחלום, יש תקווה, אז עוד לא עבדה תקוותכם. כן? יש כזה, לא? לא... עבדה תקוותם. כן, משהו כזה. טוב, שאתה אומר, נסחף, אני מרגישה פה בבטן איתה. ישר ההזדהות שלי עם הסיפור. כן, שלי גם עם הילד. שר אני מקיש את זה אליי. ועכשיו מה אני אומר? הוא שלי. וברגע שילד הוא שלי, משהו שלי, תראו איך אני מתחיל את תהליך של הצמדות. אני אתן לכם דוגמה. כן. אתה מתחיל לנפח את הבלון. אתם אישה בהיריון, נולד ילד. הוא דומה לי. הוא דומה לי, הוא חמוד כמו. לא, לוקחים את הילד. מביאים ילד אחר. וזה הילד שאת חושבת שהוא שלה. עכשיו, את מאוהבת בו או לא? כן. כן, למה? כי את חושבת שהוא שלך. אוקיי, אז במי את מאוהבת? שלי. ברעיון שלך. ברעיון. עכשיו, ברגע שהוא שלך, ככל שאת במגע איתו יותר ויותר, את נצמדת אליו יותר ומאמינה שהוא יותר אמיתי. הרעיון הזה. ככה זה יוצר תהליך של הצמדות. זה ככה מתאינים את הבלון. ככה? כן, מתוך הרגל. זה אומר, תראו, תסתכלו לעבר לכל תחום, אם אתם משקיעים בו הרבה אנרגיה, הרבה תשומת לב, כשהאובדן הוא יותר גדול. נכון. אם אתם לא משקיעים במשהו אנרגיה, הוא בא, מופיע ונעלם, אוקיי. זה אומר, תהליך של הצמדות... גם אנחנו שוכחים את עצמנו בדיוק. כאילו, אנחנו לא נצמד. אני, כי אם נחזור למשפט, אני רוצה להתחבר, להרגיש חיבור. אני מדמיין, או מדמיינת, שאם אני אהיה לי עוד דבר, אני אהיה יותר מחובר.
רק שיש עוד דבר, זה גורם לי לצאת לדבר. אז איך אם אני אצא לדבר, אני אהיה יותר מחובר לעצמי? אתמול ראינו את זה גם על בן זוג. אותו דבר. כן, עשינו אותו נואנס על דומה על בן זוג. זה אותו מנגנון. בגלל זה יש דברים לפעמים, אני שואל, ואני לא אישה, ואני יכול לתת את התשובה ממקום של אישה, כי אני נותן את התשובה ממקום של המנגנון של התודעה. אני רואה את המנגנון הזה, הוא עובד אצל כולם אותו דבר. ומה שאתה אומר, כן, מחזק רעיון שצריך לוותר על זה. אני לא אמרתי דבר כזה. נכון, לא אמרתי. אנחנו מדברים שאת לא יכולה לוותר, נכון? נכון, זה עדיין. זה אומר, זה משחרר, משחרר אותך מזה, אם זה קורה. מכיוון שאת לא יודעת מה את צריכה לדרך, בשבילך, כן? אז אם את אמורה שיהיו לך ילדים, זה יקרה. אם את לא אמורה, זה לא יקרה. אז כל עוד אין ילדים, לפחות שהרעיונות האלה לא יענו אותך. ואת לא תאמיני שאת חובה איזה חוסר. אם זה יקרה, שם השיעור שלך יבוא בכיוון אחר, את תראי מה שאת אמורה לראות דרך זה. רק עד שזה לא קורה, לפחות לנקות את הרעיונות האלה, זה לא מבטיח שזה יקרה בגלל שאת מנקה, כי זה עוד אשליה שהתודעה אומרת. מה היא מדמיינת? אם אני אעשה עבודה, אז זה יקרה, כן? אם אני אשתחרר, יש אנשים אומרים לי, ברגע ששחררתי את הנושא סביב כסף, פתאום יש לי כסף, אוי, מדמיין, יהיה לי יותר כסף. אני אומר, אני לא מבטיח שום happy endings, שום, אל תצפו לחלומות טובים. אין חלומות טובים. אין... לפחות רק אני לא יהיה מעונה על ידי רעיונות שעולים לי גם ככה עכשיו, גם עדיין שאין לי. כן? אוקיי. גם עוד דבר יש להבין שהוא חשוב. נניח אמא אחת עוברת איזה משהו והיא משתפת מנגנון אוניברסלי לאישה אחרת. ממקום, לא החוויה רק האישית שלה, היא מתארת מה המנגנון, כן? מנגנון הוא לכולם, כל האמאות חוות את זה, כן? והיא תשתף לאותה אישה צעירה את המנגנון. היא ראתה את זה כבר. האישה צעירה, אם היא לא רואה את זה ומפנימה את זה, היא תצטרך לעבור כנראה דרך אותו דבר בשביל שהיא תגיע לתובנות האלה מחוויה, לא רק מאיזו הבנה חלקית. זה אותו דבר על המדיטציה. נכון. אני רואה אותך שאתה שם, אני אומרת רגע, זה מה? אני עוד לא שם, אבל אני כן שם, אני לא שם. גם לא רואה אותי שם, מדמיינת. אוקיי. כן, אותו דבר. כאילו, גם אין קפיצות בזה, זה לא... ומה שאתה מסביר, אני מדמיינת שאני מבינה מה שאני מדמיינת. אז יש, בגלל זה זה הבנה וחוויה, הן הולכות במקביל. או הן מתחברות אחת לשנייה. התובנה עם החוויה, או יש חוויה ואז יש תובנה, נכון? זה הולך משני הכיוונים. אתה לא יכול ללמד איך לנסוע על אופניים, עד שאתה לא מצליח לעשות את החוויה הזאת, אז אתה לא למדת את זה. נכון, בדיוק. כמו אמרתי לבת שלי, תלמדי מהטעויות שלי. ספרתי לה איזה משהו שרציתי שלא תעבור, תחווה את אותו דבר. ואני לא מבינה למה היא לא קולטת את זה, באמת לא מבינה. עכשיו את מבינה? גם כשאמרתי את זה הבנתי. אבל
למרות שזה עדיין היה כבר כל כך אוטומטית, כל כך מושרש בי האמונה הזאת, שגם כשאמרתי את זה וראיתי את זה, עדיין האמנתי במה שאמרתי, זאת אומרת. עכשיו, לכן, ככל שנראה את הפגמים באשליה, אנחנו במקצב של כל אחד בתודעה יתחיל לבנות בתוכו דחייה מזה, כי הוא יבין שזה רעל, זה לא, אין שם, זה מרעיל אותי למרות שאני כביכול רוצה את זה, וההוכחה שזה מרעיל אותי שאני חווה סבל מהמחשבות. אנחנו לא, אף אחד לא סובל אם יש לו ילד או אין לו ילד, אף אחד לא סובל אם יש לו, אם הגוף בריא או הגוף חולה. הסבל מתחיל רק, מתחיל ונגמר רק במחשבות, ואנחנו חוקרים את המחשבות. ועוד לא התחלנו לחקור, למרות שהסתובבנו מסביב, כי אני מבין שכשטעון משהו, יש לפרק אותו קצת, לראות, ואז אפשר לגשת, יש לו לפחות פחות כוח. כשניגשים אליו. זאת הרגשה, זאת הרגשה שלי, משהו שאתה עושה עכשיו. ש? שזה פחות כוח. אז לא מפחילי להתעסק עם המחשבה הזאת. נכון, נכון. כי אם למשהו כבר אני מתחיל לראות שאין לו כל כך הרבה כוח, אז אני יכול ביותר בהירות לעבוד איתו. אם משהו יש לו כוח שאני נותן לו ואני לא רואה, אני מאוד מפוחד ומבועל בכלל להתעסק איתו. כי אם אנשים מאמינים למחשבות שלהם, אם הם יחקרו את כל האמונות שלהם, נגיד אם הם מאמינים באלוהים, עכשיו הם יאתגרו את אלוהים במחשבות, מי שמאמין בזה הוא מה זה יפחד לחשוב את המחשבות האלה? שהוא יהיה נכנס אליו. כן, שהוא יעניס, הוא יקבל עונש על זה. או אם תחשבו את כל המחשבות, אחי שאתם מזועזעים ומפחדים שיקרה לכם. אז נעשה דבר. ואז בעצם תזמינו את כל המחשבות. מה? כן, תזמינו את כל המחשבות האלה. נכון, יש לנו אמונה שאם אנחנו נחשוב על דברים, אנחנו... מחשבה יוצרת מציאות. בדיוק. מוכרים האלה, יש כאלה שמוכרים אחרי זה. הסיקרט, כל הסיקרט. כל הסיקרט הזה, אז המחשבה יותר מציאות, מה שעושים פה זה בכלל לא זה. נכון. זה לא שזה לא נכון, פשוט אנחנו עושים פה משהו אחר עם המחשבה. כי עדיין זה עולם של בריאה. איפה? איפה הבדמיון הזה? איפה הבריאה קורה? בדמיון. אז איזה מציאות? אני מדברת על מה שקורה בעולם הדמיוני. זה כאילו, זה כמו בעיניי החוקים של העולם הדמיוני הזה, שאלה נכון. שמה? שהמחשבה בורה מציאות? כן. אז מה זה המציאות? מה שקורה? כן. השאלה, איפה זה קורה? מדמיון שם. אז איזה מציאות יש? לדעת שזה בדמיון שלי, זאת הבנה, זאת לא חוויה. אצלי. רק... אין מציאות באמת, אני רק מדמיין אותה. ואז אני אומר, אוקיי, אני בורא משהו דמיוני, אז אני בורא משהו. אני בורא משהו לא אמיתי, לא ממשי, אז מה בראתי? משהו לא ממשי. כלום. עיר ממשי, עיר לא ממשית. כלום. אתה פעם היו שלוש נסיכות שנולדו בעיר שלא הייתה קיימת. אתם קולטים מה, איך הוא התחיל את הסיפור הזה? נולדו בעיר שלא הייתה קיימת. זה אומר, לא היה חלל בכלל. איך משהו יוכל להיוולד, איך רעיון יופיע כשאין זמן וחלל. לא יכול, לא הגיוני. ואז נוצר משהו שהוא דמיוני, לא קיים. רק השאלה... אוקיי, אני יוצר, אז מה אני יוצר? משהו דמיוני. אני פשוט כבר כל כך רגיל להאמין שהדמיון הוא אמיתי, שאני באמת מאמין שאני יוצר משהו.
ממתי משהו דמיוני זה משהו? אתם חולמים משהו וזה דמיוני, אתם מתעוררים מהחלום, מה קרה? ההזדהות פה עובדת, אין מה... רק מה קרה? שום דבר ממה שדמיינתי לא קרה, נכון? בחלום? לפעמים אני עצובה שאני מדבר החלום, כי אני לא כל כך נעים, שעכשיו אני סובלת מהדמיון שהיה לי. אז רגע, אני לא חושב שזה באמת החוויה. אני לא יודע מתי את זוכרת שחלמת חלום שהוא ממש נעים. קורה לפעמים. גם לי יש, אני לא זוכרת אולי מה החלום, אבל אני זוכרת גם שהתעוררתי ואמרתי, יו, היה לי כל כך נעים שם, למה התעוררתי עכשיו? יש לי עוד שעתיים, יכלתי להמשיך עם זה. פספסתי. החלום היה נעים? התחושה. זו התחושה. לא היה לך גוף פיזי. השלווה הייתה נעים. לא, אין שלווה בחלום. אז מה היה שם? רק הרגל. רק הרגל להאמין שמה שדמיינתי הוא אמיתי. גם? רק שם. זה היה רק הרגל כזה. אין חלום נעים, לא רק זה זה, הוא יוצר לכם חוסר מנוחה. אצל כולם, מי שחולם ויש לו חלומות, נעימים או לא נעימים, הוא מרגיש שהוא לא ישן טוב והוא חסר מנוחה. למה? תחזור על משפט מה? כי התודעה היא אקטיבית, פעילה. לא, מה שאמרת בפנק כשהחלום... לא יכול להיות שאתה טוב, כי... לא, כי זה חוסר מנוחה. את אוהבת חוסר מנוחה. אז למה בתחושה זה? אז למה בתחושה שם? משהו בתוכך מרגיש חסר מנוחה כתוצאה מזה. אז זאת אומרת, למה כאילו יש הנאה בחלום? אין חלום מענה, זה רק נראה לי אמיתי. וכשאני מתעורר, אני גם הייתי רוצה את זה באמת. נכון. לא, זה אומר שמה? לא הייתי, שלא הייתי באמת מסופק מהחלום. אחרת לא הייתי, אם הייתי מסופק מהחלום, והוא היה כל כך טוב, מה? כשהתעוררתי ממנו הייתי רוצה אותו שהוא יקרה? כמו שחלמתי? לא. וזה מוכיח שחלומות לעולם לא מספקים. ואם אנחנו לא נפנים שכשאנחנו חולמים, ואנחנו מדמיינים שמשהו יספק אותנו בחלום, אם אנחנו לא נבין שלעולם לא נהיה מסופקים מעולם הדמיון, אנחנו לא נפסיק להיצמד לדמיונות ולרדוף אותם ולפעול, הם יפעילו אותנו, ואנחנו לא נפנה את מבטנו מזה. אנחנו לא נפנה את המבט מזה. כי אז השאלה, מה אני רוצה? אני רוצה את הממשי, או אני רוצה להישאר בחלום? וזה, ומה אני מוכן? מה אני מוכן? עכשיו, זה שאלה, מה אני מוכן לעשות בשביל זה? לא. זה אפילו לא עשייה, זה ראייה. האם אני מוכן להסתכל בלי? והכל במלא קורה כמו שהוא קורה. רק אין לי, בגלל שאני כל כך מאופנת מהחלום, אני מאמין שמה שקורה במציאות הוא אמיתי. זאת האמת. ואז אני אומר שהמחשבה בוראת מציאות. ואני לא קולט שהמציאות, איפה היא קורית? בדמיון. כי אם יבוא מלאך ייתן לי כאן מכה. גם את מה שאני קורא מציאות, אין. נעלמת. אז מה אני בעצם בראתי? אשליה. אשליה. ואשליה זה דבר אמיתי? כשרואים אשליה במדבר של מיראז'. מה שעכשיו עולה לי בדמיון זה כלב שרודף אחרי הזנב של עצמו. זה מה שאני רואה עכשיו. עד שלא נבין את זה? חלום, ומה זה מתעתע? אז מה האדם נאור אומר? אתה תעבור מה שאתה אמור לעבור. אני פגשתי אישה, תלמה. היא הייתה בת 93 שפגשתי אותה, היא ישבה עם רמנה.
שלוש שנים אחרונות שהוא היה בגוף. ואז היא סיפרה שלפני שהיא הייתה נולדה בארצות הברית, וכל החיים שלה היה לה, היא רצתה לגור על מגדלו, לבד, ולעשות עבודה עם עצמה. כן? ואז היא נסעה להודו, שהיא הייתה צעירה, והיא חיפשה איזה גור שיראה לה את הדרך, לפני שתהיה מוכנה לשבת במגדלו. כן? ואז היא הסתובבה בצפון ולא מצאה אף אדם, והיא ירדה לכיוון, היא שמעה על רמנה, שיש איזה אדם נאור בדרום. וכשהיא נסעה מהעיר מדרס לתירובנמלאי, זה איזה 4-5 שעות, היא ראתה ויז'ן של רמנה פתאום, והיא... מהחלום. זה נראה ככה. רק מה שהיא צחקה זה שהיה לה רעיון והחיים קרו כמו שהם קרו, ובמילא היא עברה את מה שהיא הייתה אמורה לעבור, והאישה אמרה לה לכי. כי למה היא אמרה לה דבר כזה? אתה צריכה לחוות את זה שזה לא ייתן אותה... היא לא הייתה מוכנה לוותר על זה. כי אם היא הייתה רואה מספיק שזה רק הרגל, היא לא הייתה באה ושואלת. ובגלל שהיא באה ושאלה, זה אומר ש... שהיא מצוודת למשהו. כן, היא רצתה, אז לך היא תממשי את הרצון הזה. תראי שזה עוד חלום. כי אתה לא שואל משהו שאתה יודע. נכון. אם אתה יודע, אתה לא צריך שמישהו אחר יגיד לך. כי אתה יודע. בגלל שהיא לא ידעה. אז למה אנחנו כן שואלים? אני כל הזמן קורא לי שאני בעצם די יודעת מה התשובה. גם פה באתי לא פעם ואמרתי לך בוא נחקור דברים, שאיפשהו בתודעה שלי כבר ידעתי מה הייתה ההחלטה שלי. ועדיין הייתי צריכה חיזוקים. זה לא בעיר מספיק, זה. נכון? כשזה בעיר את לא צריכה את החיזוקים. אבל אם היום עוד נחלוף. אז די מתחילה להרער את עצמי, זאת אומרת, צריכה אישור מבחוץ כדי לדעת שמה שאת חושבת זה נכון. אז אני לא... אני... אנשים שומעים... אז רגע, מה אתה אומר? מה אתה אומר על זה? אתמול גם ארמנדו אמר, אז יש לך משהו חיובי על זוגיות? יש לך משהו חיובי על ילדים? אין לי שום דבר לא שלילי ולא חיובי. יש להבין שזה חלום, שזה לא אמיתי. דבר שהוא לא אמיתי, אין לו, הוא לא, זה לא קשור לחיובי או שלילי, לנכון או לא נכון. דבר שהוא לא אמיתי זה אומר, הוא לא באמת קיים. מה זה אומר?
את האושר ואת החופש ואת החיבור לעצמך, ואתה לא תחווה דרך משהו חיצוני, כי זה לא קיים שם. אתה לא תחווה את האמיתי במשהו שהוא דמיוני. זה לא נמצא. בין אם אדם, התודעה תבין את זה או לא, זה כבר סיפור. היא צריכה לעבור ולראות את זה בעצמה. לכן, אף פעם, אני לא יודע, כי אני רואה, נגיד, נשים צעירות, הן באות, ואני שומע עוד כל כך, כל מיני רצונות, פנטזיות שיש להן, אז אני אומר, אוקיי, הן צריכות לעבור את זה, אחרי זה הם יבינו, זה לא שם. אולי הן יהיו מוכנות לחזור, אולי ייגמר להם הזמן, אני לא יודע, גם זה לא העסק שלי. או אם זה נשים, אז גם גברים יכולים. כשאני שומע, יש להם, הם, מה זה רוצים, באים, עושים עבודה, הם מספרים לי, הם רוצים עוד זה ואת זה ואת זה ואת זה, ואני מבין, אוקיי, ברגע שאתם תיכנסו לחלום הזה, החלום הזה ידרוש ממכם את תשומת הלב, וכל הרעיונות ואמונות, הוא ייצר לכם גם אמונות, וישמר לכם אמונות חדשות, כן? כי הטבע של התודעה היא כזאת, היא... to recollect ideas and habits. זה לאסוף מחדש רעיונות והרגלים. אז זה אומר, ברגע שאני נכנס לתוך חלום חדש, שאני רוצה עדיין, החלום הזה ייצר רעיונות והרגלים חדשים. זה עכשיו, אני אשקיע בחלום הזה, וברגע שאני אהיה מוכן, אז עכשיו אולי אני אחזור לאותה נקודת התחלה שהייתי 20-30 שנה לפני. ועכשיו משם אני אתחיל מההתחלה. זה אומר, אם אנחנו נסתכל, אני יוצא מהבית, זה הנקודת אפס. עכשיו אני הולך 60 קילומטר, ולוקח לי 10 שעות ללכת 60 קילומטר, אני הולך את ה-60 קילומטר וחוזר הביתה, אני באותה נקודת אפס, בעצם אני באותה נקודה רק עם 10 שעות פחות. 10 שעות לקח לי ללכת את כל ה-60 קילומטר. תקחו את אותה אנלוגיה. יש לי עדיין חלומות. החלום הזה, כשאני אכנס ממנו, הוא ייקח ממני זמן. כשאני אצא מהחלום, מתעורר ממנו בנקודה, אולי אחרי 10 או 20 שנה, אני באותה נקודה שהתחלתי פה, בלי שום דבר, אין שום בונוס עכשיו. עכשיו יש לי להתחיל באותה נקודה להתיר את החלום. זה אומר... אל תשכחו, ואתמול הקראנו, פאפה ג'י אומר, החיים חולפים בין רגע, לפני שאתם קולטים כבר יש מוות. מה אתם עושים עם הזמן הזה? כי הזמן הזה, 10 שעות האלה, זה אי אפשר להחזיר, והזמן הוא נדרש להפנות את המבט פנימה. זה דורש זמן. אם לא היה לכם, לכולנו פה זמן, לשבת פה, היינו כבר מתעסקים בדברים אחרים. שסביר להניח שהם רק כתוצאה ממה שאני מדמיין שחשוב ואני רוצה ואני חולה. כי הוא לא ייגע בנושא עצמו, הוא ימשוך אותי את תשומת הלב החוצה לדברים שבכלל לא עוזרים לי להיזכר במי שאני. הם רק עוזרים לי לשכוח ולהרגיש את החוויה שאיבדתי את עצמי. נכון? ולא רק זה, הם משמרים לי פחד, ויוצרים לי עוד מחשבות, עוד תגובתיות, שזה בדיוק הפוך מבעצם מצב של חופש. אז זהו, זה רק משקף. ואז התודעה תראה כל אחד איפה שהיא נמצאת, וזה לא משנה, רק היא לפחות תבין. תבין את כל זה ולא תהיה עיוורת. תלך על עיוור, כולה מאופנטת מהחלום. כי זה לא משנה מה שקורה, עוד פעם. זה רק יש לתודעה להפנים, להבין מה נדרש. כי זה לא יקרה מעצמו. אז לפעמים אנשים גם בקבלה אמרו, אתה לא נוגע בחומרים האלה, לפני שאתה בן X שנים,
שיש לך. היה לך, כבר עברת את החלום הזה, וזה, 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 סיימת, אתה בשל עכשיו. כן, להתמסר. כי אתה מבין שזה כבר לא בחלום. אתה לא צריך עוד לממש את הפנטזיה של עצמך. גם על הסיפור שאתה אומר עכשיו יש לי רעיונות, אנחנו כל כך מלאים רעיונות על כל דבר. כן, שמה, איזה רעיון? שאחרי זה יהיה אפשר לעשות עבודה כזאת, וכשיש את הפנטזיה יהיה אפשר לעשות את העבודה הזאת. בואי נגיד, אם את תהיי אותנטית וכנה, כשאת מאוד אקטיבית ומשהו מושך לך את תשומת הלב החוצה, א' זה נראה אמיתי, ולא יעזור, כל אחד יגיד לי מה שהוא רוצה, היה לי איזה רעיון לפני כמה ימים, אני שיתפתי את זה. ועוד דבר, מה התודה אומרת? וואו, זה מייצר לי כל כך הרבה חומר לעבודה, כי זה מייצר לה מלא תגובתיות. כן? מלא תגובתיות. זה אומר, מה? אוקיי. כשאני במלא תגובתיות, אתם חושבים שאני יכול להעמיק פנימה לתוך עצמי? ולנוח בשקט? לא חוויה בתוכי, אם אתם תצליחו, בוא נראה. אני בספק, כי זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. ותראו בתוככם, נגיד דבר מאוד קטן. אתם יוצאים החוצה, מסתובבים ביום, ומישהו שהוא חשוב לכם, קרה לו משהו. עכשיו תלכו, תשבו, תהיו קצת בשקט, תראו איזה תגובתיות יש לכם. מה קרה, איך זה יור, וזה, מה יהיה, שער הכל הצפה. הצפה. זה דבר קטן. מה קורה כשאני נותן למשהו עוד יותר משמעות, כי אני נותן לו כל כך הרבה משקל. אני נותן לו את המשקל. הוא דמיוני לחלוטין, הוא לא אמיתי. אני נותן לו למשהו ריק, דמיוני, משהו יוצק בו איזה ממשות דמיוני. ואז מה שיקרה, אני אהיה מאוד בתגובה אליו. עכשיו, כשאני מאוד בתגובה, זה יהיה טוב, אולי זה יעיץ לי תהליכים של ניקוי. ואחרי הניקוי אני אוכל להעמיק. רק גם אז, אם זה דורש ממני תשומת הלב, איך אני? אז, או שאני, איך אני? זה ימשוך אותי כל פעם את התשומת לב מבחירה. אני אמשך לשם החוצה. אז זה לא אומר שאי אפשר להמשיך לעשות עבודה בכל סיטואציה. כי גם הנאור, תראו רמנה שאל אותו, מה אז אי אפשר להשתחרר, להתעורר, אם אני איש משפחה וילדים ויש לי? הוא אמר כן, זה לא תלוי בנסיבות, תמשיך לעשות עבודה. כי מה הוא יגיד לו? או לא? אחרי? הוא רואה זה מה שצריך לקרוא. תמשיך, ככל שתתבגר ותהיה יותר מוכן, אתה תפסיק להצמד לתוך החלום. יש חסרת רגע, אבל כשאני עושה את העבודה, אז אני ממש לפחות... אני לא צריכה שליטה על הילדים שלי. כשאני יושבת ועושה עבודה עם עצמי, והם עושים מה שהם עושים בבית, ואין לי תגובת, או שיש לי תגובת דיוט ואני חוקרת אותה, אז שעשו מה שהם עושים. נכון. כי זה מה שצריך להיות, הם עושים מה שהם עושים, וזה כמו מתנת השבילי, כי זה מהכל זה מעורר תגובות, ואני בודקת מה קורה. נכון. כשאני בודקת מה קורה, אז אני בודקת. שלא זה. וגם זה מאפשר לך, גם איזה יום שמעתי שאמר, כשאת באה הנה, אז בעצם את מספיקה אולי פחות דברים, או שהדברים לא מספיק חשובים, בעצם דברים אחרים, נושרים. אל תתבלבלו. גם בחוויה אצלי היא לא שונה. כשאני מקדיש מספר שעות ביום לזה, כל הדברים האחרים נושרים. פתאום אני מאבד עניין גם בדברים אחרים. אז אם הייתי נדרש לשמר משהו, אני מאבד עניין לשמר בו, או אני לא משמר אותו. וכשאני לא משמר משהו, מה אתם חושבים קורה לו? מתעדה. הוא מתעדה. גם וגם אני לא מצליח.
מי שיגיד לי שהוא מצליח, יכול להיות שזה אפשרי. אני לא יודע איך אני גם ממשיך לשמר חלום, וגם למקד את תשומת הלב בעצמי. ואני אומר, מה הסיבה שאני אשמר חלום אם אני רואה שהוא לא אמיתי?